אנחנו שולחים מכתב. כשאנחנו בתיבת הדואר שלנו, אנחנו מקליקים על כתוב הודעה, מקליקים על המילה אל, למי אנחנו רוצים לשלוח? אל. בוחרים מתוך רשימת אנשי הקשר שלנו, למי נרצה לשלוח? אני אבחר את אילנה. ואלחץ על בחר. אכתוב לה בנושא שבת שלום. אכתוב במלל ניפגש ביום ב'. סיימתי? מה נשאר לי לעשות עכשיו? שלח. ללחוץ על שלח. נכון. קליק אחד ושלחתי. כתוב לי כאן שההודעה נשלחה. אני יכולה לראות אותה בדואר יוצא. בדואר יוצא אני רואה שההודעה שלי היום בדיוק בשעה 11 נשלחה לאילנה. בסדר?